crois qu'elle est lossée. On irait. Il me pose à Chouk. Ah, Sifria, ודאי תהיה. מה זה? מי לימד אותך ללכת? סליחה, סליחה, מחילה ממך, גברתי. גברתי, אלק, אתה לא מכאן, אה? לא, כלומר כן. גדלתי כאן, אבל עזבתי את הארץ עם הוריי בגיל צעיר ללונדון. אני כל כך מתרגש לחזור. כן, כן, זה נשמע סיפור באמת, מאוד מעניין, באמת, כן, כן. תרצה אולי לספר אותו על לימונדה 7 שקל. תקימה עם החברה שלך. חברה? לא, מה פתאום? זוהי לוסי, היא העוזרת שלי. כן, כן. פרופסור פרומשטיין, עדיף שלא נתעכב. עוד לא מצאנו את הארכיון הלאומי. תראי, לוסי, אנחנו יכולים להתעכב פה עוד כמה דקות בזמן שאני שותה איזה לימונדה ומדבר עם הגברת הנחמדה. זו נחמדה בעיניך. תראי, לוסי, זוהי מן נחמדות מחוספסת יותר מזו שאנחנו מכירים בלונדון, אבל את יודעת, אני לא יכול שלא להיות מוקסם מזה. אווירת הרחוב הישראלי, הניחוחות, הצבעים. את יודעת, לוסי, מאז שהייתי כזה קטן, לא הייתי כאן, אבל מהרגע שהגענו, יש לי מין חיבור כזה. כאילו מעולם לא עזבתי. מקום רחוק אחרי הים, שם החול לבן הבא איתך, שם השמש מאירה מעל את השוק הרחוב והנמל, הבית שם, אחרי הים, את העיניים של אבי שם לא אשכח. ומביט, מביט, מביט בי ושותה. זה מקום אשר נשאר אחות מצלילי פלטינה וצחוק, תראה הבית מובט בתנור עופות חלות שבת, הבית שם אחרי הים, את העיניים של אבי שם לא אשכח. איך מביט, מביט אל המזרח. אשר נשאר רחוק משירי שבת תפילה וצחוק, סמטאות צרות מול ים גדול ובתים ריקים בוכים בלי קול, הפלבות שם אחרי הים, אני שומע כל תפילה מבית ריק. יש מקום אשר נשאר, נשאר הרחק. לכל מקום אשר אליו אברח, אשכח אותו תמיד אסיים.
אותו אני